מה זה מתישהו? מה, אתה מגיע? מתישהו. ואם הוא ימות קודם? מה, לא תכננת את זה? אתה אומר, איפה נפל עליי המוות הזה? לא תכננתי שהוא ימות. יש סיכוי שאתה לא רוצה שהוא יקרה, שזה יקרה בגיל צעיר. נכון, אוקיי. שאתה מקווה שלא יקרה. זה הדרך אגב סיכוי שהוא ימות בגיל צעיר, יותר גדול מהסיכוי שמישהו יעלה לתדר של הרמקול. נכון או לא? זה סיכוי אחד ל-100 מיליון, זה סיכוי... למיליארד. זה סיכוי פשוט. אנשים מתים גם צעירים. בן אדם חי בעולם מודרני, הוא פתאום יכול לקבל מכת חשמל, יכול להידרס. לא ניכנס למיקרופון, אנחנו נכנסים לזה שבצורה נורמלית, גיל ממוצע של בני אדם שמתים, נניח שזה בגיל 70, אוקיי? עכשיו אם זה קרה בגיל... עכשיו כל מי ששומע את זה, הוא בגיל 75 אומר מה, קצת... לא, 70, 80, היום זה 85. 85. לא, אבל כמה אנשים מתים, הרבה אנשים... לא, אבל גיל, אנחנו... לא משנה, לא משנה. מבחינה סטטיסטית, נניח שאתה לוקח את הילד ומבטח אותו על ביטוח בריאות לדוגמה, אז הוא ישלם 10 שקלים בכל לבטח, ואני אשלם היום נניח 150, פי 15, כי הסיכוי שלי פי 15 למות ממנו. זה יותר בעיה של סוכן ביטוח. אוקיי. בוא נתקדם. אתה לא מצפה לזה? אמנם אין לך ברירה על משהו בחברה... בוא נלך, עובדתית הילד מת. אוקיי, יאללה. עד כאן זה עובדה. עכשיו אתה אומר, איך הוא יכול לסמוח מזה שהילד מת? איך הוא יכול לסמוח? אז אני אומר, קודם כל, אם הבן אדם חושב, אתה הילד שלך מת? לא. אוקיי, הילד שלך מת. לא, אני סתם נתתי. דומה, אוקיי, אוקיי. בוא נגיד, עכשיו, נגיד שהילד מת. עכשיו... אם הראש שלך אומר, אם הילד מת זה רע, אני לא יכול לעזור לך. אם אתה אומר, אני שואל לך, למה רע לך? כי הילד מת. אם זאת התשובה, אין לי פתרון. למה? כי אם החלטת שאם הילד מת זה רע, אז אתה חייב לסבול, איך אפשר לעזור לך? אבל אני אומר, קודם כל, תכיר בכך שהבעיה היא לא בזה שהילד מת, כי זה שהילד מת זה עובדה, אנחנו לא מתווכחים עובדות, הילד מת זה עובדה. אבל הבעיה היא לא בזה שהילד מת, הבעיה היא בזה שאתה לא רוצה את זה שהילד מת. ולמה אתה לא... אתה מסכים איתי? כן. ולמה אתה לא מסכים איתי? אוקיי, מה אתה מסכים איתי? קודם כל, שמקור הכוח, הבעיה היא לא במשדר, הבעיה היא בבטריה. זאת אומרת, הבעיה היא לא... לא, אנחנו לא עושים את זה בגללך, אנחנו עושים את זה תמיד, זה לא חשוב. לא, תתמקד, כי אתה מעביר אותי למשהו. הבנתי. אומר, אל תביא לי משל, תביא לי את הנמשל. הבעיה היא לא בזה שהילד מת, הבעיה היא... בפרשנות שאני מביא למצב. יש לי פרשנות שהיא שלילית. עכשיו. אם הייתי מפרש חיובית, אז זה היה טוב. אם הייתי מפרש שלילית, זה היה רע. דוגמה בלידה, שהאישה חווה כאבי תופת, היא מפרשת את זה כדבר טוב, כי זה עוזר לה... לא מפרש יחסית. עוזר לה לבסיס בתיאור. יש כאלה שלא מגיע הכאבים האלה, אז הם מצטערים על זה שאין להם תצירים. נכון, נכון. אז עכשיו מביאים את הצירים באופן מלאכותי באמצעות זריקה. אוקיי. אבל עכשיו לא מדובר על משהו שאתה רואה את העתיד הטוב. נניח שאתה יודע, עומד ללדת תינוק באמצעות סבל של עכשיו, אני מוליד משהו חיובי. פה אני רואה משהו שלילי, שהעתיד שלו, אני לא רואה אותו כחיובי. אז אתה לא היית פה, שאתה לא היית פה, אוקיי, כשזה... יכול להיות שעכשיו, יכול להיות שהמקרה הזה יוביל אותי לאיזשהו... הבנה או תובנה בעתיד ש... או איזשהו דבר חיובי. אבל בצורה כללית, כשבן אדם חווה את הסבל הזה... תכלס, באת הביתה, הילד מת. אוקיי? נניח. עכשיו השאלה היא מה עושים. דבר ראשון, לוקחים צעד אחד אחורה. אתה איתי? כן. דבר ראשון, מקשיבים. דבר ראשון, לוקחים צעד אחד אחורה. ברגע שראית הבעיה, שלב ראשון, צעד אחד אחורה. מה זה צעד אחד אחורה? אל תגיד זה רע, תגיד אני מפרש את זה לרע. קודם כל, קח אחריות. אל תזרוק את האחריות, אל תגיד אלוהים רע. הנה, נגיד היא, לא בסדר. הלו. נפלתי שורר, מה זה היה נוסף? אני לא יודע, אני לא יכול לדבר כרגע. חברים, אנחנו באמצע מקדש. טוב. תקשיב. קודם כל, אל תגיד זה רע. פסול לך, רבי נחמן אמר, פסול לך, כל מקום שתראה פסולת, תגיד זה פסולת טבעי. זה רק מרש, זה רק מסביר לך מה יש לך בראש. כשאתה רואה משהו רע, זה בעצם אומר לי שאני לא בסדר, אני רע, אני הרע פה, לא הוא רע, אני הרע. אוקיי?
מה זה אומר? שקודם כל אם נגיד אתה בא ואתה רואה ילד מת, קודם כל כך צעד אחד אחורה, אל תגיד איזה מציאות חר האלוהים עשה שהילד שלי מת, תגיד אני מפרש פה שזה רע. קודם כל תעביר את מרכז השליטה אליך. אז כבר אתה אומר שיש אלוהים, מוסיף ברגע. לא, לא אלוהים, המציאות, לא, זה לא אלוהים. אלוהים הכוונה, המציאות. המציאות היא שהילד מת, זה מציאות, ואני מפרש את זה לרע. נו. בסדר, קודם כל, עכשיו אם בן אדם את זה לא מבין, הוא אומר, לא נכון, לא נכון, זה לא אני מפרש את זה לרע. הילד מת, זה רע. אני לא יכול לעזור לו. אותו תאמר איזה שהוא בחור ערבי לידך, הוא יגיד איזה יופי. נכון? לא, תתרצה. אני אומר משהו אחר. אם הבן אדם לא מוכן להודות שהבעיה היא לא שם, הבעיה היא פה, אי אפשר לעזור לו. למרות שתמיד אפשר. אבל נניח שאי אפשר. קודם כל תבין הבעיה עם הפירוש. עכשיו, אם הבן אדם חווה שהבעיה היא בפירוש, אז אני אומר לו, למה אם ילד רע זה מת? אני שואל לך, למה אם ילד רע זה מת? מה רע בזה שילד מת? מה אתה חושב, מה הפירוש הרע שאתה נותן לעובדה שהילד מת? זה שהילד מת זה עובדה. זה שרע לך זה גם עובדה. אבל זה שרע לך זה בגלל שנתת פירוש רע לזה שהילד מת. עכשיו אני שואל, מה הפירוש? למה פירשת שזה שהילד מת זה רע? אני שואל אותך. הבאתי אותו לחיים כדי גם שהוא ייהנה מהחיים וגם שאני ייהנה ממנו, וכרגע זה לא קיים. אוקיי, אז למה זה רע שהוא מת? כי הוא לא נהנה ממך, כי אתה לא נהנה ממנו. גם וגם. ואם הוא היה סובל ממך? אם סבלת ממנו זה טוב? סתם, אני שואל. אם נגיד הוא סבל ממך ואתה לא סבלת ממנו, זה טוב שהוא מת או לא טוב שהוא מת? אם זה ילד שרצה להתאבד, זאת אומרת, הוא יותר טוב שהוא יתאבד, הוא רצה להתאבד, הוא בכלל לא נהנה, הוא סבל. בקיצור, אל תלך, תגיד לי את הדבר. אתה רצית ליהנות ממנו ואתה לא נהנה ממנו, אל תגלגל את זה עליו. אוקיי. כי אבל כשהוא יתאבד, מה, אז תגיד טוב, אז אם הוא יתאבד זה טוב? לא, אתה. היה לך ציפיות ליהנות מזה שיש לך ילד חי, ועכשיו לקחו, ועכשיו אין לך את זה. אז בוא תסביר את זה אתה. נגיד שילד מת, בן אדם הוא חווה את זה כרע, כי הוא מפרש את זה לרע. מה רע בזה שילד מת? תסביר לי אתה, מה רע בזה שילד מת? כי הוא נהנה מהילד, זה היה טוב עם זה שיש לו ילד, ועכשיו אין לו את ה... יפה. זאת אומרת שהוא אגואיסט, שזאת האמת. כשהיה לו ילד זה עשה לו טוב, למה? כי הייתה לו משמעות, כי היה לו סיבה לקום בבוקר, כי כשהוא חשב שהוא לוזר, הוא אמר, לא, אני לא לוזר, אבל יש לי ילד. כי כשהוא אמר, אני מפחד למות, אז אמר, אבל לא, אבל יש לך ילד. זה שיש לו ילד, זה בעצם שמר עליו בהמון רע. שהוא חשב שהוא. כן, כל פעם שהיה לו איזה רע, נגיד הוא אמר, אני מפחד למה, אני מפחד למה. למה? הוא אוהב, עצם ההרגשה של האהבה לילד, לדוגמה. היא הרגשה טובה. נכון, זאת אומרת, לדוגמה. שאתה אוהב. אוקיי, זאת אומרת, שמה אכפת לך של ילד? אז מה אכפת לך של ילד? זה לא באמת, אין ילד, מה קרה? מה הבעיה? אז אתה עכשיו לבד. אז אתה מפחד להיות לבד. אז זה לא רע שהילד מת, רע שאתה לבד. הוא כבר, סתם דוגמה, הבן אדם כשהוא מת, הוא כבר לא יודע שהוא מת והוא לא סובל ולא כלום, אבל בן אדם שנשאר בחיים, הוא זה שסובל. נכון. עכשיו הוא סובל נניח כי הוא לבד בעולם, הוא בודד... קודם כל, אם היית בטוח בזה, אז היית מתאבד אחריו. אם אתה בטוח שמי שמת לא סובל, אתה אומר, הוא כבר לא סובל. אני אתה סובל, אתה תקפוץ אחריו, אתה גם אתה לא סובל. אתה מבין מה אני אומר? אם היית באמת בטוח שאחרי שמתים לא סובל, אתה קופץ אחריו מאגב. אם אותו בן אדם מגיע לרמה של סבל, שיותר סובל מאשר נהנה או שהוא מצפה שהוא ייהנה בעתיד לפחות... בוא נתקדם, בוא נחזור לשאלה הראשונה שלך. למה שבן אדם ייהנה מזה שהילד שלו נהנה? אז אני מנסה להבין למה הוא סובל. אמרת, אין לי אפשרות לגרום לך ליהנות מזה שילד מת, עד שלא נבין למה אתה סובל מזה שילד מת. הבנו, בגלל שאני אגואיסט. הלאה. אוקיי, בוא נשים את זה על השולחן. אני סובל מזה שילד מת כי אני אגואיסט ואז, אז מה? אבל למה זה שאתה אגואיסט זה גורם לך לסבול מזה שילד מת? אתה יכול להיות אגואיסט וליהנות מזה שילד מת. איך? אני אסביר לך. אם תסביר לי למה זה שאתה אגואיסט זה גורם לך לסבול מזה שילד מת, אני אסביר לך למה זה שאתה אגואיסט, זה יכול לגרום לך ליהנות מזה שאתה מת. תבין, לא נתת תשובה מלאה. אתה מבין אותי? להגיד, אני אגואיסט ולכן ניסיון מזה שאתה מת, זה לא תשובה מלאה. אבל הוא אמר... כי גם יכול להיות משפט. אבל בסוף הוא אמר את הבטנה, כי אני אגואיסט. אבל יכול להיות אני אגואיסט,
ובגלל זה אני לא סובל מזה שילד מת. אני נגיד אגואיסט, ובגלל זה לא סובל מזה שילד מת. יכול לקרוא לזה אלטרואיסט, כי אהבה זה משהו ש... רגע, רגע, רגע. התענוג מלתת, התענוג מ... אני שואל שאלה. זה לא נקרא אגואיסט. הילד מת, מה רע בזה שהילד מת? אין לך עכשיו את מי לאהוב. כי אין לך את מי לאהוב. שאהבת אותו. עכשיו, אבל אתה יכול לאהוב את הילד של השכנים. לא, אבל זה משהו שכבר צריך לפתח מחדש. סליחה, ושהילד בא, לא פיתחת מחדש. פיתחת, הילד פתח. כן, אבל עכשיו לקחו לך משהו שהוא כבר... הכנת. הנאה קיימת, ועכשיו לוקחים אותה ממך, לוקחים נניח היה 100%. לקחו לך את הארוחת צהריים, לקחו לך את הרמקול, לקחו לך את השבת בעיה. שנייה, יש לך 100% הנאה, צמצמו אותה לאפס, עכשיו בוא תבנה את זה מחדש. אז מה הבעיה? הבעיה במאמץ. אפשר לבנות את זה מחדש, להביא עוד ילד, לפתח אליו אהבה, אבל בעצם זה שה-100% נהפך להיות 0%, עכשיו אפילו שיש לך עוד ילדים, שיש לך אלה 100%, הרי האהבה אין לסוף. אוקיי. אז בעצם אפילו שיש לך עוד ילדים, יש לך... אולי יש לך. לא משנה, לא. אפילו שיש לך עוד ילדים ואתה מאוד נהנה מהם, ה-100% הזה שהיה לך לאותו ילד, אתה בעצם אומר שהסבל נובע מזה שעכשיו אתה צריך להתאמץ ליצור אהבה נוספת. קודם הייתה לי, נגיד שיש לך 10 ילדים, קודם אהבתי בעוצמה 1,000, כל אחד אהבתי 100, עכשיו אני אוהב בעוצמה 900, וכדי להגיד עוצמה 1,000 אני צריך ליצור מאמץ מחדש, נכון? לא, אני אומר, אנחנו לא נגיד 1,100. אין סוף פה, אין סוף פה, אין סוף שפה. אחד מהאינסופים לקחו לך. לפעמים לקחו לך, אז מה הבעיה? הבעיה היא בזה שאתה צריך להתאמץ להשיג מחדש את אותו הנאה. זה מה שאמרת, אמרת נכון, אני יכול עכשיו להתחיל ללמוד לאהוב משהו חדש. זה משהו אחר. לא, את אותו עוצמת הנאה, לא משנה. משהו אחר. אבל עדיין כמה שלא תביא, תפתח אהבה ורגשות לעוד ילדים, עדיין הסבל הזה מאותו ילד, הוא תמיד יהיה קיים בך. נכון, למה? כל פעם שתזכר בזה, זה יגרום לך לסבל. למה? כי אתה אומר, למה לקחו לי משהו שאהבתי? נכון. למה השפילו אותי? לא השפילו, לא השפילו. לא, המציאות השפילה אותי. לא, השפילו אותך בזה שלקחו לך. המציאות... לא השפילו. אז אנחנו ככה מנתו אחר. לא השפילו אותי, אני פשוט... פגעו בי. אני, האהבה שלי נלקחה ממנה. אז מה, ומה הבעיה בזה? לקחו לך את האהבה, מה הבעיה? סובל מזה. למה? סליחה, שנייה. עובדתית, אהבת את הילד? כן. עובדתית, הוא איננו? כן. לקחו לך את האהבה? כן. אבל למה אתה סובל מזה? עד כאן זה עובדות. אבל למה רע לך מזה שהם גרמו לך להפסיק לאהוב משהו שאהבת? נגיד, היית אכלת ארוחת צהריים, לקחו לך את הצלחת. עובדתית, נהנית בארוחה? כן, לקחו את הצלחת, כן, אבל למה אתה סובל מזה? זה, אתה, יש עובדות ויש פירוש. נהנית עם ארוחת צהריים, אמרו לי, הגיע זה, לקחו לי את האוכל. אבל למה אתה סובל? מה הסיבה שאתה סובל? כי זה גרם לך להפסיק ליהנות. כי זה גרם, למה אתה מבין מה אני מנסה לומר? אוקיי. הבעיה היא לא בזה שהילד מת, הבעיה היא בזה שכשהוא מת, לקחו לך את ה... לקחו לך... כן, מבין? אני מבין, לקחו ממך איזושהי הנאה מסוימת, שלא תוכל להחזיר אותה בשום צורה אחרת. מזכיר לך. זאת הנאה... ספציפית, אני מזכיר לך. עכשיו אתה אומר, לקחו לך הנאה מסוימת, ולא תוכל להחזיר אותה בשום צורה. עכשיו, מה הבעיה בזה שלקחו לך את ההנאה? אז לקחו לך את ההנאה, אז מה קרה? מה הבעיה? אני סובל מזה שלקחו לי את ההנאה. למה? אם עכשיו אני לוקח לך הנאה, אם אתה נגיד באמצע משהו, ולוקחים לך את ההנאה, מה הבעיה? מה אכפת לך? מה הבעיה? אבל נראה לי שלהגיד על ילד רק הנאה זה לא בדיוק נכון. יש הרבה מעבר להנאה. לא עם הילד, אנחנו מדברים במקרה הכללי, עזוב את הילד. לא, אני כן מדברים בילד, כי דווקא ילד, דווקא המקרה הספציפי הזה של ילד, שזה משהו ש... אתה לא יכול רק להגיד ילד זה הנאה, ילד זה מיליון דברים. בסדר, לא משנה, לא משנה, ההנאה שהוא מפיק מזה. הוא בסך הכל מפיק משהו מזה, בסך הכל. הוא מפיק מזה הנאה, לא משנה... כן, גם אם זה סבל, זה גם... מה זה משנה? במקום ילד תשים משהו אחר, זה לא משנה. אל תתפס המילה הנאה, זה לא משנה, לקחו לו את המשמעות, לקחו לו את ההנאה, לקחו לו את הרגש, לקחו לו את התשוקה, לא משנה, לקחו לו משהו שהוא רצה. לא משנה מה תקרא לזה, תקרא לזה משהו אחר, תקרא לזה לקחו לו את החיים.
לקחו לך את החיים, למשל, תחליף את המילה הנאה למה שאתה רוצה, תשים שם עוד 30 מילים, זה לא משנה. הנאה פלוס שוקה פלוס רגש פלוס זה פלוס זה, לקחו לך את זה, מה קרה, מה הבעיה? לקחו ממך, אוקיי, אתה עכשיו בוא נתקדם הלאה, אנחנו לקחו לך שלעולם לא נחזור לאותם רגשות שפיתחת כלפי הילד הזה עם שום ילד אחר שיהיה בו. נכון. וזה כואב לך. עכשיו אתה אומר, עזוב, מהכאב הזה אתה יכול להפיק הנאה או שבכלל... לא, אני אומר שאתה יכול לשמוח מזה שלקחו לך את ההנאה. וליהנות מזה גם. כן, לא, זה ליהנות, כן. אתה יכול להגיד, איזה כיף, איזה מושר אני שלקחו לי את ההנאה. לא תסביר איך זה יכול להיות. אז אני מנסה להבין עדיין למה רע לך בזה שלקחו לך את ההנאה. אז הבנו, כולנו הבנו. לא, אבל למה רע לך מזה שהפסיקו לך את ההנאה? אז מה אם הפסיקו לך את ההנאה? מה קרה? אז אני אמת, הפסיקו לך, מה קרה? אתה יודע מה טוב איזה שלוקחים לך את ההנאה? שזה בעצם מעביר אותך למצב של תודעה שמאלץ אותך ליהנות לא באופן ספציפי ומוגדר. יש את הפרספקטיבה, ויש את הפרספקטיבה של אלוהים, להיות אלוהים, ויש את הפרספקטיבה של אני נהנה מדברים ספציפיים. תראה, בפרספקטיבה שאתה אלוהים, אתה לא נהנה מדבר אחד יותר מאשר דבר אחר, כי אתה עושה הכל, אתה נהנה שהילד בא, ואתה נהנה שהילד מת, ואתה נהנה שם הכל, אתה מסכים איתי לזה? הפרספקטיבה שאתה המציאות, אלוהים זה המציאות, הפרספקטיבה שאתה המציאות, טוב לך שהילד מת, טוב לך שהילד מת, טוב לך תמיד. נכון? עכשיו, הפרספקטיבה שאתה בן אדם... אני לא אלוהים, אני לא יודע ממה הוא נהנה. לא, אם היית אלוהים, אם נספת הוא גלגלים והיית אלוהים, היית חשב, היית חשב. אני לא יודע מה זה אלוהים, אני לא יודע. אני אסביר לך, אלוהים הכוונה מישהו שעושה הכל. אם היית עושה הכל... אם היית הכל יכול. אם היית עושה הכל, אם היית זה שמנהל את העולם.